אני חושב שהתחלתי לכתוב שירה כדי לא לעבוד. חושבת שהתחלתי לעבוד כדי לא לכתוב שירה.
והוא מפרסם בשנת 1937 את ספר הקטרוג והאמונה. ספר, אני חושבת, אולי הכי מוחרם, הכי מושמץ והכי שנוא בספרות העברית. ספר שזכה לקיתונות של אלבונות, השפלות, ביקורות הכי גרועות שאפשר בכלל לקרוא. ספר שבעקבותיו אורי צבי גרינברג הוחרם. מוכרי ספרים לא מכרו את הספר, אנשים לא קנו את הספר, מרצים לא לימדו את הספר באוניברסיטה, מורים לא לימדו אותו בתיכונים, אי אפשר היה בכלל להשמיע את השם אורי צבי גרינברג בלי שאנשים ירקו, ובתוך הספר, שירים שלו כבר בתוך הספר וגם אחרי כן הוא מתאר את זה, איך הוא הולך ברחוב ופועלי בניין יורקים עליו ומקללים אותו ומגדפים אותו. הוא פשוט הפך להיות מוקצה מחמת מיוס, מי יכיר הספרות העברית, תמיד היו לו מתנגדים, אבל מי זה אישיות מרכזית, הוא הפך להיות מוקצה מחמת מיוס, ובעצם במשך הרבה מאוד שנים אחר כך הוא לא פרסם ספרים. הוא פרסם את הספר רחובות הנהר, שכלל שירים שנכתבו בעקבות מלחמת העולם השנייה, ורצח כל משפחתו, ורצח של היהודים באירופה, אבל אחר כך הוא המשיך לכתוב הרבה מאוד, זה ספר הקטרוג והאמונה זה כרך ג' בכל כתביו, ויש 12 כרכים כאלה ענקיים של שירים, אבל תחשבו שאחרי 1937, מלבד רחובות הנהר, הוא לא הוציא אף ספר שירה. וכל השירים האלה פורסמו, השירים, כמות מדהימה של שירים ושירים חזקים ומצוינים, השירים ששמענו, השיר ששמענו אותך קורא אופר, זה מהשירה המאוחרת הזאת, המדהימה, שבעצם בימי חייו של אורי צבי גרינברג, לפני שקרחו את כל כתביו, לפני שאספו את כל כתביו, לא היה אותם, הם התפרסמו במוספי סוף שבוע בעיתון הארץ, ואחר כך נזרקו לרחוב, אולי עטפו בהם דגים, שזה הדבר המסורתי שעושים עם עיתונים. וזהו, והם לא היו. כי אורי צבי גרינברג יצא לקרב גם כן. זאת אומרת, החרימו אותו, אבל הוא לא ישב בשקט ושתק. הוא לא היה אדם שיושב בשקט ושותק. אז מה שהוא עשה זה הוא החרים חזרה. אז הוא גם לא הרשה. הוא לא הרשה שידפיסו את השירים שלו מעבר לעיתונים. הוא לא הרשה, הוא לא קרח, הוא לא הדפיס אף ספר שירה יותר. הוא לא הרשה שידפיסו מחדש את הספרים הישנים שלו. והספרים שלו פשוט נעלמו, לא היה אותם. אי אפשר היה להשיג אותם, המעטים שהיו היו מאוד מאוד יקרים. יש עדויות במכתבים שבסוף חייו הוא ניסה לקנות ספרים של עצמו, ולא היה לו מספיק כסף כדי לקנות ספרים של עצמו, כי הם היו יקרים מדי. אז הספר הזה, שהוא מין נקודת מפנה כזאת, כל כך חשובה ומעניינת, אני חושבת שגם הסיפור שסביב הספר, גם הסיפור היוצא דופן הזה, אין כל כך סיפורים כאלה סביב ספרי שירה, או סיפור שמאוד מעניין אותי. מעבר לזה, אורי צבי גרינברג ידוע בתור משורר לאומני ומשורר ימני, והמשורר של הימין ומשורר השואה, ונוהגים להפריד במחקר, וגם אוהבי שירתו נוהגים להפריד את הכתיבה הפוליטית שלו מהכתיבה האישית שלו. ונגיד חוקרי שירתו השמאלנים אומרים שהם שונאים את השירים הפוליטיים, אבל נורא אוהבים את השירים הליריים ואת השירים ההגותיים, ולהפך, אנשים שמסכימים עם דעותיו הפוליטיות דווקא אוהבים לקרוא את השירים הימניים והפוליטיים, וספר הקטרוג והאמונה נחשב לספר הפוליטי המובהק. יש בו, זה ספר מאוד מאוד אגרסיבי, ספר אלים, ספר עם קללות. אורי צבי גרינברג תמיד מקלל בשירים שלו, אבל הספר הזה באמת גדוש, ובמרכז הספר, כמו אין הסערה, אינו של ההוריקן, יש את הקללה על משמר העמק, אני לא יודעת אם מי מכם שמע עליה. הרבה פעמים שאני התחלתי לדבר על אורי צבי גרינברג לפני שנים, אז עוד היו קמים בקהל וצועקים עליי, מה את מדברת עליו? מה את מזכירה את השם שלו? הוא כתב על משמר העמק, אל תף ואל תל וציטטו. וזה הדבר שנורא עניין אותי בהתחלה, ששונאים אותו, אבל מצטטים אותו. זוכרים בדיוק מילה במילה מה הוא כתב. זאת אומרת, הדבר הזה היה נורא נורא רב עוצמה. אני באיזשהו אופן קוראת אותו אחרת. אני קוראת את הכתיבה האישית בתוך הכתיבה הפוליטית. אני רואה את הכתיבה האישית בתוך הכתיבה הפוליטית. אני מחפשת גם את הכתיבה האישית בתוך הכתיבה הפוליטית.
ואני רואה גם את הכתיבה הפוליטית בתוך הכתיבה האישית, והן באיזשהו אופן רקומות אצלי ביחד ולא נפרדות כל כך זו מזו. אני אנסה קצת להראות לכם דוגמה של זה כאן, במעט זמן שיש. אני רוצה, לפני שאני אתחיל, לקרוא לכם שלוש שירות שאורי צבי גרינברג כותב ב-1940 לידידתו, מרים יבי. והוא כותב על השירה שלו ככה: אני רוצה לכתוב דברים אחרים, אבל היד והעת פונים לדברים אחרים לגמרי. מוזר, בלתי מובן, ואני מפחד. משיחיות שקר? דברי הייעוד הם כאבנים גדולות שחוסמות את הדרך לדברים שהייתי רוצה להביע. כן, וזה איזשהו מוטו שאני לוקחת אותו ובעזרתו קוראת את השירה שלו. יש את דברי הייעוד, יש את המשיחיות, יש את העמדה שלו כנביא, יש את דברי התוכחה ואת השירה הפוליטית, ובתוך זה יש את הדברים שהוא היה רוצה להביע. ואני חושבת שהדברים שהוא היה רוצה להביע הם נמצאים שם. זה לא בעיה לראות אותם, זה לא בעיה למצוא אותם, אם מסתכלים היטב. רכך גרח השנים, רכך גרח שושנים, ליבך דואג בעננים, בין השלגים הלבנים ובדרגים התחתונים. רכך גרח יסמינים ובדרגים העליונים, עומד מחרי החורנים. עכשיו רכך כולו בפנים, כל הגנים
20. ודאי שמעתם על היסוד הכימי הזה, כן, יסוד אטומי, אבידניום, לא מוכר. אז זהו, יש דבר כזה. 20 זה 20 שנה, 1965 עד 1985. והספר כולל מבחר משבעה ספרים של אבידן מ-68. ואני חושב שאבידן הוא המשורר של המבחרים. מתוך כ-18 ספר שירה, אז יש שליש של מבחרים. וזה נושא שמאוד עניין אותי. למה הוא התעסק כל כך הרבה במבחר? כי הוא חשב במונחים של רוק אנד רול, של תרבות של greatest hits. הוא רצה כל הזמן לשווק את עצמו, אז כבר בספר השלישי יש greatest hits, זאת אומרת, יש לו מלא hits לתת לנו, וכך בעצם בממוצע של כל כמה שנים הוא מוציא מבחרים. בשני המבחרים הראשונים, אגב, יש שירים חדשים, והזכור לטוב, כמובן, זה משהו בשביל מישהו, מ-1964, שלדעתי באמת נשאר כספר הכי מוכר והכי מוכר שלו. לאחר מכן הוא באמת שיעתק ומחזר את עצמו שוב ושוב, ולא היו שירים חדשים במבחרים שלו. אבידניום יוצא ב-1987, יוצא בכתר, רק עיינה, אני חושב, נכון? רק את הוצאת את הספר שלך בכתר, מאז זהו. הוצאת כתר הפסיקה לעשות את זה, ועורך הסדרה היה דוד ויינפלד. המפגש בין דוד ויינפלד לדוד אבידן, הייתי מת להיות שם. אבל דוד ויינפלד היה הראשון שכתב על יונה וולך, ואיפה? במחנה. 1964. ממש שנתיים לפני שיוצא דברים, ועיתון במחנה, זה עיתון שאני מקווה מאוד שלא ייסגר, רק הודות לדוד גפני, אני חושב זה היה שמו ויינפלד. טוב, אז בעצם המבחר הזה, זה הספר אחד לפני האחרון, לפני המפרץ האחרון שיוצא ב-1991, ספר האחרון של אבידן, ויש כאן כ-300 עמוד, זה מבחר מסיבי. עכשיו, מה הבעיה עם מבחרים בעידן שלנו? בסוף יש את הכל כתבי, כן? ארבעה כרכים שעוד פעם, ויינפלד וענת וייסמן ערכו, וכך שכאילו, מה הערך למבחר הזה? מה הטעם? הרי יש לנו את הכל ביחד. קודם כל השם, אבידניום, שבאמת אומר משהו הרבה יותר על המשורר מאשר על היצירה. וזה אחד המאפיינים של התרבות הפופולרית. מדונה הרבה יותר חשובה מהשירים של מדונה. וגם אבידן הרבה יותר חשוב מהשירים שלו עצמו. כי אבידניום לא אומר שום דבר על מה שקורה בתוך המבחר הזה, אבל זה אומר שופוני. והשופוני הזה מעניין, כי מבחר זה משהו מאוד זמני. אבל בסופו של דבר אתה תיכנס לכל קרחי ואתה תיעלם. אז יש משהו בשם אבידניום שמדבר עם הנצח. הוא הפך את עצמו להיות חלק מהטבלה המחזורית של מנדלייב, והוא יהיה לנצח נצחים. דרך ספר סופר דופר זמני, שכל התפקיד שלו זה למכור את עצמו שוב ושוב. סיבה נוספת שבחרתי את הספר הזה, כי הוא קודם כל יקר לי. זאת אומרת, אני זוכר את עצמי משתחרר מהצבא כנחלאי, וזה בערך הדבר הראשון שאני מוצא על המדף, ואני לא מבין מה יש פה. זאת אומרת, אני לוקח את זה ליד, ואני אומר, מה זה הפסיכי הזה, אבידניום? מה זה אבידניום? כמה אומץ יש לפסיכי הזה להגיד על עצמו אבידניום? וזה היה טריק שיווקי, עליי זה עבד. זאת אומרת, אני פתחתי ולא הבנתי, מה זה השורות האלה, מה זה, יש פה כל מיני טיפוגרפיות הזויות, קשה לראות, ומה לעשות, הכישוף הרע הזה של אבידן תפס אותי, כי לא הבנתי איך הוא מעז להיות
ללכת נגד כל ליריקת הציפורים. אין פה ציפורים, יש פה מטוסים. וזה שבר אותי. זאת אומרת, הייתי צריך להבין, מה זה 10 תשדורות מלוויין ריגול? מה זה, שיר זה? ובאמת, כתוב כאן, אבידניום, מיטב שירים, תשדורות, מסמכים וחו. זו כותרת המשנה. שירים בסדר. תשדורות, אוקיי, אני יכול להבין. אבידן תמיד אמר על עצמו, אני לא כותב בתל אביב, אני כותב מתל אביב. מסמכים, ז'אנר ספרותי חדש, וחו. עכשיו, שירת וחו, זו השירה המעניינת ביותר של אבידן. אנחנו מבינים מתוך הווחו הזה שהכל הולך. זה אחד המסרים של ה-60s, כן? הכל הולך, הכל אפשרי, ואבידן לקח את זה עד הסוף. ובאמת, בכתיבה שלו אתה יכול לשמוע צילום הרנטגן כטקסט. אתה יכול לשמוע את הפרוטוקול כטקסט שירי. אתה יכול לשמוע את התסריט כשיר. הוא הפך כל טקסט לשיר פוטנציאלי. וזה גם הרגע שהמבקרים התחילו לצקצק. זאת אומרת, מושמץ, הצג ואבידן היו יושבים בית קפה והיו מתלוננים ביחד הרבה עליכם מושמצו. גולגולקסיה. מאיפה באו לך כל הרעיונות האלה לראש? אין בעיות, כל היקום הוא קופסת גולגלתי. זה שיר אגומניאקי מאוד מעניין. הוא הולך על דפוס של המפרסם. זאת אומרת, משהו בסגנון, איפה אפשר לקנות את הספרים האלה? אפשר לקנות אותם בקרון הספרים. זאת אומרת, זה מין איזה שאלה ותשובה שאפשר לראות בתוך תשדירי פרסומת. הוא עושה פרסומת לעצמו, מייחצן את עצמו. עכשיו, השיר הזה מופיע במחזור ענק, של איזה 80 שירים. וזה מאוד מאפיין את המחזורים הארוכים של ספריו האחרונים, שמופיעים גם באבידניום. 80, 60 שירים, אבל יש בהם שיר, הרבה מאוד שירים קצרים, כאלה, משהו בסוג הזה, באמת נסורת, כמו שהוא קרא לעצמו, לאחד המחזורים, נסורת שירה. עכשיו, מאיפה ההיגיון הזה בא? יש לזה כמה מקורות ואני אתמקד באחד, שזה בעצם התפיסה של תקשורת המונים. הטלוויזיה חייבת לשדר כל הזמן. הרדיו חייב לשדר כל הזמן, 24 שעות. צריך תוכן. אם אין תוכן, משמע אתה לא קיים. ואבידן עושה בדיוק אותו דבר. הוא אומר, אני צריך להיות נוכח. נוכח. עכשיו, מה שקורה, בגלל שאתה צריך להיות נוכח כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן, אתה לא יכול לייצר תוכן איכותי. אז אני מייצר גם טראש. וזה מסביר את השילוב האינטנסיבי של הומור בשירתו. זה כבר לא הומור, זה צחקוקים. נכון? יש את המבוכה הזאת, שניים יושבים, מסתכלים אחד על השני, לא יודעים מה להגיד, התחילים לצחקק. אז הוא מצחקק, הוא מצחקק בלי סוף. וזה מזכיר את הטלוויזיה שלנו היום. יש אבילות וטיפשות בשפע, צחקוקים ללא הרף, למלא את הנוכחות. ואבידן מהדהד את זה. זה אומרים על זה שיר זה? זה צחקוק, כן? עכשיו, יש פה גם ערך מוסף לצחקוק הזה, זה פרום. הוא מקדם את עצמו. תשימו לב שרוב הפרסומות בטלוויזיה הן פרסומות עצמיות. ערוץ 10 מהלל את עצמו בלי סוף. אותו דבר אבידן, הוא מהלל את עצמו. אז כך שאתה קורא את ה-80 שירים האלה, ומדי פעם, דרך אגב, יש עוד כאלה. הוא פתאום ככה תופח לעצמו על השכם. וזה לא בא משום מקום. זה פשוט שעתוק של תקשורת המונים.